מה קורה כולם? מה נשמע? אני סקרן. סקרן לראות מה הולך לקרות. איזה מדרגות יא חושילינג. סקרן לראות מה הולך להיות עכשיו. אז בוא נעלה למעלה ונראה מה יהיה. עוד לא ברור איפה אתה נמצא. מה זה הדברים האלה? הרבה... בוא. עכשיו זה מישהו בא. השאלה מה אני צריך לעשות פה? טוב, כמובן צריך להדליק את הנר. תעששית. אופס. חוץ מזה מה צריך לעשות פה? בטוח אולי צריך לעלות למעלה. בוא ניקח את הכיסא. את הכיסא אפשר לפתוח. לא. אפשר לעלות למעלה, אפשר לעלות למעלה, לא יודע. אבל מה יש לנו למעלה שם? יש פה עוד מדרגות. השאלה מה יש לי פה? מה קורה פה? פחיות. פח אשפה. עוד לא ברור מה זה המקום הזה. מה יש לנו פה? מישהו גר פה. מישהו גר במקום הזה. בטוח. טוב, את המזוודה בטוח צריך להזיז בשביל להרים את המפסק. מה זה, דלת? קורה בשופה? מה זה גופה? מישהו גר פה. שאלה מה זה הדלת הזאת שם? הנה המפתח. של מה המפתח הזה? אולי אני צריך אותו. טוב.
מה יש לנו פה? איך היא תדחוף, אבל את המפתח הזה בפנים בדיוק. קדימה, בוא נרמן. את המשחק נראה ממש טוב. אחלה משחק באמת. איך היא תקפוץ, נו באמת. משהו אולי קופסה. אז ככה מרים. פשי, נחמד ביותר. יאללה בואי תפתחי. איך אני לוחץ לזה עכשיו? אולי לא, הקופסאות האלה צריך לטפס? מעניין. איך אתה חושב על דברים כאלה באמת? צריך להתחבות. טוב, בטוח צריך להתחבות פה. צריך את הקוף הזה עוד פעם בשביל לזרוק. בואי תיקוף. לא סתם שמו את זה פה בטוח. זה מקום ענק. לא, אין פה אף אחד. בוא נראה אם אפשר לפתוח את זה. השאלה אם אני צריך את הקוף. כן, מאיפה אני אביא לך אוכל עכשיו? מאיפה אני אביא לאוכל? יש מצב זה צריך לקרות? שאני חייב להיכנס לאכול את זה.
רק שזה לא יסגר עליי. נחמד, נחמד, נחמד. קומי, קומי, תראי מה עשו. סוף סוף קצת רמזים על המשחק. שאלה אם אני יכול ללכת. פרח. ומה אני אמור לעשות עכשיו? לקפוץ? או מה? לעוף? טוב, זה בטוח לא פה בינתיים. אני מאמין שאם אני לוחץ על השכת זה, עושה משהו. אולי צריך להתנדנד? אולי צריך לשים משהו שיתפוס את הדלת? הבנתי. יופי, מבוי סתום. יש פה משהו? מה אני אמור לעשות עכשיו? מה אני אמור לעשות עכשיו? אולי לטפס על זה? נדליק את הנר. הופה, תראה, עריפת ראשים. איזה מקום. אין רמזים לכלום. הוא לא רואה. מריח. תפוס אותי בדוק. שאלה מה אני צריך לרוץ? אני צריך להיות בשקט. הוא לא רואה. איפה
הוא הלך? איפה אני רוצה פתח את השולחן? אם אתה הולך על הרצפה, אז זה עושה רעשים. צריך ללכת על הסמרטוטים. יש פה סמרטוט? היי. תעזוב, תעזוב, הכל בסדר, הכל בסדר. הלך? זה אני צריך לקחת. נכניס פה ולסובב. משחק נחמד. בינתיים נחמד, נחמד מאוד. כמה נעליים. אוקיי, מה זה זה? מה זה היה עכשיו? השאלה איפה אני צריך ללכת? קפוץ, קפוץ, קפוץ! אפשר להזיז את המזוודה הזאת? אפשר להזיז את המזוודה. איפה אני אלך? אני יכול ללכת לפה? אני יכול ללכת לשם? אולי לקופסה הזאת שם? צריך ללכת למטה עכשיו, וואי. לא, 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 קפוץ, קפוץ, תפס. אוקיי, חברים, את זה אנחנו נמשיך בפעם הבאה. משחק מאוד טוב. יאללה, ביי.